כשאתה מסופק וטוב לך, אין לך סיבה בעולם ללכת ולחפש לעשות עבירות. מה יעשה יצר הרע כדי שיפיל בן אדם, בחור או בחורה, לעבר דברים לא טובים שבסופו של דבר עושים לנו רע? יכניס אותך לעצבות, לחוסר סיפוק, לשעימום, לחוסר מילוי. לא כיף לי. חסר לי משהו. ואני אומר את זה בכל מקום, כסף לא ימלא לכם את החוסר הזה. גם אם אתה חושב שבחורה תמלא לך את העושר הזה, אתה גם אליה תתרגל. כל בן אדם נשוי יודע, בהתחלה מתרגשים, אחרי זה מתרגלים, הריגוש נגמר, נכנסים לרוטינה, לחיים רגילים. זה רגיל, זה נורמלי. אל תצפה שבעוד 20 שנה, אתה אומר שזוג הולך ברחוב והוא מחזיק ליד. אתה יודע שהם לא נשויים. מי הולך ככה, זוג נשוי, מחזיק ליד? אז הוא אומר, יאללה, תביא את העגלה, תביא את הילדים, תלכי לשם, תלכי לשם. איזה ידיים, אין לי זמן עכשיו. זה לפני החתונה, עושים יעני, עושה רושם על הזה, אחרי החתונה, טוב, יאללה, תבוא, יאללה, תקחי מונית, תלכי, אני אבוא יותר מאוחר. הריגוש נעלם. אז לכן מה בעצם קורה לבן אדם? כשאין לו ריגוש, הוא מחפש לעשות דברים לא טובים. לחפש דברים שהם לא טובים. הפתרון לזה, אתה צריך להיות שמח, אבל לא פעם ביום, פעמיים ביום. יש אנשים שמוזיקה עושה להם טוב. לא רק כשאתה שומע מוזיקה אתה שמח, אתה שמח מהבוקר עד הלילה. כל הזמן שמח. כל הזמן שמח.